ברוכים הבאים לקורס ניהול משק הבית באמצעות טבלאות סיר באקסל 2013. שמי מעיין פולג, מומחית לתוכנות האופיס ב-15 השנים האחרונות, ומסייעת בייעוץ ובהדרכה לחברות וארגונים. בקורס יישומי זה נראה כיצד ניתן לנהל את תקציב משק כלכלת הבית באופן פשוט ויעיל, באמצעות שימוש בטבלאות סיר של תוכנת אקסל מבית מייקרוסופט. הקורס רלוונטי בימים אלה יותר מתמיד. מכיוון שהוצאות משק הבית הופכות להיות מורכבות יותר מאי פעם ומכילות סעיפים רבים ושונים, מהוצאות דיור וחינוך, דרך מזון והוצאות רכב, ועד להוצאות רבות ובלתי צפויות. הקורס נותן פתרון כולל בניהול התקציב ובמטרה לסייע למשתתפים לנהל את הוצאות משק הבית שלהם בצורה נבונה. את הקורס נפתח בחזרה כללית על טבלאות הציר, באקסל, גרסת 2013. נלמד כיצד לבנות את מסד הנתונים שלנו בצורה נכונה, נראה כיצד לערוך חישובים פשוטים ומורכבים בטבלאות הציר, נוסיף תרשימים להצגה ויזואלית של הנתונים, נלמד לבצע חיתוכים, סינונים ומיונים, במטרה להציג את הנתונים הרלוונטיים לנו בכל שלב, ונוסיף כלי פריסה כדי לתת מימד נוסף ועומק לניתוחים. לאחר מכן נראה דוגמאות לניתוח ההוצאות מול ההכנסות, נלמד להוסיף פריטים מחושבים, ואפילו להשוות תוצאות בין החודשים. לסיום, אתן לכם טיפים וטריקים שיעזרו לכם להשאיר את טבלת הציר מעודכנת. אלו מכם שיישמו את הכלים הנלמדים בקורס זה, יוכלו לשפר את ניהול תקציב וכלכלת משק הבית. הצטרפו אליי לקורס יישומי, מקצועי ומעודכן. קורס טבלאות ציר לניהול משק הבית בתוכנת אקסל 2013 יוצא לדרך. מתחילים מיד בסרטון הבא.